מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, אני אגיד לך ישר מה החיסרון במשחק שהזמן עובר פה יותר מדי מהר, איך זה יכול להיות? אנחנו פה, הזמן עובר פה יותר מדי מהר שזה מבאס רצח, חוץ מזה הסתכלתי פה בזה, בשדרוגים. פה בשדרוגים יש לי את הדבר הזה שאני משתמש בו עכשיו, שהוא מעלה לי 6 בשריון, יש לי עכשיו את הדבר הזה, איפה זה? זה, לא? זה נראה לי עכשיו יותר חזק, תראו, מעלה לך פלוס 4 בזה ופלוס במשחק הזה, מה זה המשחק הזה? זה המשחק 6 בשזה, הדבר הזה שמשחק 6 בשזה, כאילו הקוביה הזאת, זה נותן לך סיכויים יותר גבוהים להפלה של משהו, משהו, הצלחה של משהו, לא יודע מה. משהו כזה בקיצור, זה אתה תוריד את זה. יש לי גם כפפות חדשות שאני יכול לשים את הכפפות האלה נראה לי, אבל הכפפות האלה באות עם החליפה. בואו נשים רגע, מה זה נותן לי פלוס? זה כבר יותר חזק, בואו נגיד ככה, הכפפות כבר יותר חזק כי זה מעלה לי בכוח יותר. וזה גם בא ביחד עם הדבר הזה. שזה מוריד לך בהגנה ומעלה לך בזה, אז מה זה שווה? אני מוריד את עצמי זה. אם אני אעשה ככה, אז מה זה נותן? זה יותר חזק, זה נותן לך פלוס 12 בהגנה. זה נותן לך פלוס 7 בהגנה. מה, אתה דפוק? אז זה יותר טוב. יש לך 30 הגנה, פה יש לך פחות הגנה, מה ההיגיון? הכפפות למשל, כן, הכפפות יותר טובות. אבל זה, הכפפות עובדות ביחד עם החליפה נראה לי. פה זה מוריד לך בכוח. נו, זה יותר טוב. אתה רואה, זה ביחד עובד עם כפות, כי יש לך אחר כך משהו, 20% שזה ו-40% שזה. בקיצור, שמתי את הכפפות האלה, הם נותנות לך עוד פלוס בכוח, שזה כבר טוב, וחוץ מזה יש לי עוד, רגע, חכה שנייה, אכנס לפה. יש לי עוד... עם הילד, זה, בילד, מה יש חליפה, איזושהי חליפה כזאת, אבל מה זה? זה החליפה הישנה שלו, זה יותר יפה, עזוב אותך. ויש לי עוד סקילים בחרבות האלה. מה אני יכול לעשות בחרבות האלה? סקילים? איפה? זה מה? אחד מתוך שניים? יותר דמג'? יותר מה? ברגע שאתה מגיע לגולד, אתה יכול לשדרג את זה יותר דמג', בטח תביא יותר דמג'. ברגע שאתה משתמש באחר, בדבר הזה יותר מדי, למשל פה יש לך תורי הפעלה 5 מתוך 0, ברגע שאתה עובר, אתה מגיע ל-5, אז זה משדרג אותך לגולד. עושה אותך רמה יותר גבוהה, של הדבר הזה יותר גבוהה, ושאתה מגיע לגולד, אתה יכול לעשות את הדבר הזה, מה שעשיתי פה. ככה אני הבנתי. חוץ מזה, את זה, לא זה, זה מה? זה ריצה, זה, לא זה, זה, זה לא, זה מה זה? זה, זה, זה מה זה? זה לא, זה לא. בוא נה, יש פה מלא דברים, חבל לך לזמן. מלא דברים, חבל לך לזמן. קיצור, אני עושה את זה. קיצור, אני עושה את זה. נשאר לי את 633. אוי, כמה דברים. כמה דברים, אחי. כמה דברים יש פה, כמה דברים יש פה. פה מה, לקחתי הכל או לא? פה לקחתי הכל, פה לקחתי הכל, וזה בקיצור מתחפפים מפה. בוא. אטריאס, קדימה. מפה. אטריאס, קדימה. אנחנו מחפשים את אודי הזה, נראה לי. טענה. אודין. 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 Everyone's hiding on this side too. Odin's occupation of this realm has its hooks in deep. פה יהיה קרב אחושינינג, זה בטוח. We're clearly not a threat. Why hide? Resist and you're made an example of. To keep the rest in line. Self-preservation can outweigh bravery for even the strongest of folk. Fear keeps them safe and alive. נכון. הפחד שומר עליהם, בדיוק. Tavern's gotta be around here somewhere. מה זה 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 זה? למה זה סגור? זה מה זה? זה צריך משהו לעשות עם זה, לא? תן איזה מכה. לא? אז אולי עם הגרזן? גם לא? מה זה הדבר הזה אז? זה משהו קשור פה נראה לי, לא? צריך למגיע לדבר הזה. מי חסם פה את הדבר הזה? יאללה, מי שם פה את הדברים האלה? מי משמור? זה אפתח. בוא נלך לשם, נעיף המבט.
חוץ מזה, תראה, המקום פה ממש ענק, יש לך פה מלא מקומות ללכת, יש לך ימין ללכת, יש לך פה שמאל ללכת, תראה, יש לך פה את זה, מה זה, כל זה, איך... אני לא אוהב את הדברים, יש לך יותר מדי מקומות פה להסתובב, זה משהו מטורף. תבין, אתה יכול ללכת לפה, אתה יכול ללכת לשם, אתה יכול ללכת לשם, אתה יכול ללכת לכאן. מה? This looks promising, right? רגע, רגע. Maybe you should let me do the talking. כן, כן, חכה שנייה, קודם כל בוא נלך לפה, רגע. You're tall as a tree, you have a severed head on your head. None taken. מה זה? איפה קפסת? Very well. פתח את זה. מי זה זה עכשיו פה בא לי? מאחוריי, מאחוריי. אתה בורח, מה אתה בורח? מאיפה הוא יורם? הקרשים? איפה הוא? Looks to be an artifact from the Dwarven Resistance. A firebomb from the chief anti-Odin propagandist in Durland's Rebellion. Quite a sharp witch he had until she turned to less subtle means of resistance. Brock may be interested in getting these back. Better in his hands than out in the open. הם מורדים לך כל כך חזק? מה זה הקיצור דרך הזה? מאיפה באתי? מאיפה? מה? מה? מה קורה פה? משם, מפה באתי, אוקיי, זה הקיצור דרך הזה שעשיתי? שמה מה יש? פה זה מה זה המקום הזה? פתח את זה. איפה באת? איפה באת? איפה באת? בום אחר. טוב מאוד. פה מה, אין כלום? למה באת לי פה אז? יותר מדי מקומות פתוחים, יותר מדי מקומות פתוחים. זה אני אומר לך בוודאות. מה זה? מפה באתי, נכון? יש פה יותר מדי מקומות, זה משהו מטורף. פה זה סוף הדרך, אוקיי, נגיד. אבל כל הקטע אין פה כלום, מה? למה באתי לפה? סתם ככה עשו את המקום הזה בשביל שתבוא לפה בשביל היופי? לא יכול להיות. זה לא הגיוני. לא הגיוני, לא הגיוני, לא הגיוני, לא הגיוני. טוב, בוא נלך לשם, שידפוק בדלת, שידבר עם מי שצריך... או, אתה רואה? תן מה כאן. לא, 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 לא. איך הוא חותך לו את הראש קטלני. איך הוא חותך לו את הראש קטלני, יאללה. החיים שלי על הפנים, כן? בואו נתחיל מזה. פה קפצתי, אין פה כלום. זה חיים, אני אקח. נו, רצית לדבר איתו, יאללה, לך. לך דבר איתו, מה? מה, ככה נכנסים ישר בלי לדפוק בכלום? הנה הוא, זהו. זה מי? דן דן דן, מה אתה מנגן בחליל הזה? הלו. פולשים? That's us, I think. Well... You're planning on killing me. At least let me finish this song. לא הורגים אותך, מה אתה נחוץ? Perfect key. We're just looking for a friend of ours named Durlin. Well, we both know that's not true. Durlin's got no friends left. But if that's all you need, head out the back way there and you'll see the safety office just across the river. Just don't go making trouble for the rest of us. And while you travel through this realm, maybe you could clean up the head's mess? What mess? Later, brother. I wish to hear of this mess. The rig's in the bay. Why don't you ask the condescending skull? Head, I've got skin. But he's right. I made a mistake. I'd have us shut them down.
זה משימות צעד או מה? לסדר את הבלגן? איזה בלגן? יש פה משימות צד נראה לי שצריך לעשות גם, כאילו הוא ביקש ממני שאני אסדר איזשהו בלגן, שאני נקה, מי זה? אדוני, עוד דבר אחד. מה זה הדבר הזה? מצפן. You'll be able to find anything your heart desires with it. Really? As long as your heart desires the locations your father and you decide and plot to travel together, then yes. It is a compass. Ah, but no. A beautiful compass. Been... Now scamper off. מצפן זה כבר טוב. אני צריך את המפה, אבל זה, רגע. אוי, כמה דברים אלוהים ישמור. כמה דברים אלוהים ישמור. זה הדברים האלה שאני צריך לעזור לו. את זה, את זה ואת זה. כל הדברים האלה צריך לעשות בשביל הבחור הזה פה בבר הזה, הנגן הזה. וזה המשימה העיקרית כביכול. נכון? כן. נו, זה המצפן ו... מה אתה רוצה? אני יודע שיש ארבעה דברים. זה לסמן את המקום שאני רוצה להגיע אליו? טראק, כן, נו. שיהיה. קום. קדימה. הבוט לא יכול להיות רחוק. Really, your Sindri made it sound like Derlin was some sort of a thing in the movie. It sounded like anyone's following me. Laws being the key word here, little brother. מה יש פה? חיים? חיים זה טוב. לא, זה לא חיים. תביא. אופה, עוד דברים. איך אני מגיע לשם? חכה שנייה. אוי, זה כל כך נמוך, הוא בקושי הולך פה. מה, על זה אפשר לעלות למעלה? לא. איך הם גרים בדבר הזה? בואו נמוכים רצח. קיצור, זה בית כזה שאתה יכול להיכנס ופשוט לקחת כל מיני שטויות שיש פה בתוך הבית הזה. זה כל הסיפור. אני אעשה את זה, אני אסוף את כל מה שאפשר לאסוף. אני אגיד לך גם למה, כי אתה צריך לשדרג פה מלא דברים. אתה צריך לשדרג פה מלא דברים. אתה רוצה לשדרג ולראות את כל החרבות ואת כל... אם אתה רוצה שתדריג את כל הדברים וכל החרטות האלה שיש לך, אתה חייב לאסוף כמה שיותר דברים. חייב, חייב, חייב. זה מה זה הדבר הזה מסתובב. בטוח שפה משהו מסריח. סירה? פה בינתיים אין כלום. אני מסתכל לכל הכיוונים בשביל לראות שאני לא מפספס שום דבר. לנסות כמה שיותר לקחת דברים. לנסות לקחת כמה שיותר דברים. לאסוף כמה שיותר דברים. אחר כך תמיד אתה יכול לחזור לפה ולנסות לאסוף את כל מה שפספסת. כי בפעם אחת אתה לא תצליח לראות הכל. פה אני יכול ישר לעבור נראה לי, או יש פה ספינה שאני יכול להגיע. מפה? מפה אני פה. לא ככה, תעשה זום אאוט. אני פה באזור הזה, אני צריך לקחת את הדבר הזה ולהגיע כביכול לכאן. וזה המשימות צעד שאני יכול לעשות אחרי זה, אין בעיה. בוא נכבה סירה. אין בעיה, בוא נלך לשם. ניקח את זה קודם כל. Those bloody mining rigs. What about them? The Skald is right to blame me for them. They were my idea. If you've got the time, they're in the bay just beyond this tunnel. זה אני לוקח, כסף. הסימן של הדוב הזה, זה המקום שאתה צריך להגיע אליו. והכחולים האלה זה כל מיני משימות צד ש... I'm checking out the mining rigs in the lake to the right. You can see the smokestacks from here. אתה מכירה? But okay. If you don't want to explore now, it looks like Derlin's place is... through that open gate to the left. אני אלך למכרה. So, which way do we go? למכרה, למכרה.
הולכים למכרה קודם כל. הולכים קודם כל למכרה, אמרתי לך עוד פעם, אני הולך לקחת פה את כל מה שאפשר לקחת, אין מה לעשות. הנה, תסתכל, אתה רואה מלא דברים, יש פה מלא דברים לקחת, יש פה פשוט מלא דברים לאסוף, מלא דברים לקחת. Mimir, were you really the one who had those rigs built? מלא דברים לקחת. Wanted the dwarves under his control, and well, I convinced him he could buy their allegiance instead of demanding it outright. A trade agreement of sorts. לא, איזה סירה מטומטמת. תהיה בריא. פה מה יש? בוא נה, מקום ענק, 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 ענק. מקום פשוט ענק עצום, ענק עצום, ענק עצום. מקום ממש גדול. מי זה הדרקון הזה עכשיו? לא, אל תגיד שצריך לכם פה נגד דרקון. פה גם צריך להיכנס בפני. אל תגיד שאני הולך לכם נגד הדרקון הזה, נו, אתה רציני? הדרקון הזה יקום. שקט, חבר'ה, חבר'ה. מה זה הרע לזה שקט? למה הם כאלה חזקים? שטוק, שטוק. היי! וואו, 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 וואו. רגע, רגע. זה, זה בעייתי. נו, אין על דודו שלי, תאבי עושה על זה. בוא נה, חומצה, כמה הם פה? הדרקון הזה קשה, אחי מזיין אותי. הם מזיין אותי עכשיו. חיים, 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 חיים. תביא את החיים. בואו, הם קשים, רצח. הכלב הזה. רגע. חיים דחוף. תן לו, תן להם, תן להם, זהו. וואו. היי, אתה יכול לקחת את זה ולזרוק את זה עליהם, נכון? מאיפה אני יודע שיש פה דברים שאפשר לזרוק עליהם? חוץ מזה יש פה מקום גדול, תראה, מסתובב פה טונה של דברים. טונה של דברים יש לך פה, טונה של דברים. פה גם בטח אתה יכול להפיל את כל הדברים האלה, נסתכל. מה זה עשה? זה ברגע שהוא מטפס הזה, אתה יכול לזרוק ולהפיל את זה. נו, מאיפה אני יכול לדעת? פה, הנה, אחד שמה. צריך לפתוח את הקופסה הזאת. אתה לא חייב ללכת למקומות האלה, זה... זה נטו בונוס כזה, שאתה הולך פשוט ו... הנה, אתה רואה, זה היצור שצריך לחבור מאחוריו. אני חושב שזה דרך לבוא מאחוריו. טוב. קודם כל צריך לפתוח את החרטות האלה. F, R ומשהו... לא יודע מה. קודם כל פה צריך לקחת את הגרזן. זה. זה זה. אוקיי, זה האחרון. פה יש לי את ה-F, נראה לי, הדרקון הזה בטוח יקום מתישהו. פה יש לי את ה-R, ואיפה...
איפה האות הראשונה? זה האות הראשונה בעצם, ידע פוק. איך אני... איך אני פוגע בזה? צריך להיות למעלה, אני עוד. פה בית קיצור תורף גובה בחוץ שכזה זה אין בעיה. זה תביא הכל. עכשיו הלאה, איך אני פותח את הדברים האלה? איך אני פותח את הדברים האלה? אין לי מושג. זה קשה. אני יודע, יש פה דבר. זה אחד, הנה פתחתי, הצלחתי, אוקיי, יופי מצוין. איך פותחים את זה אבל עכשיו? מאחורה אולי. הנה, מאחורה פה. טוב מאוד. וצריך עוד אחד, איפה עוד אחד? איפה עוד אחד מסתתר? צריך שעה עכשיו למצוא אותו. הנה זה. איך הם מחביאים את הדברים האלה? זה משהו מטורף. יאללה. איך הם מחביאים? אני איך הסתובתי פה כמה דקות בשביל למצוא את החרטה הזה, יאללה, האבן הזאת מחביאים אותה, חבל לך על הזמן. אני אמרתי אותו מההתחלה שמחביאים פה את האבנים האלה, זה משהו קטסטרופה. יותר מדי, אחי. או, חיים, מצוין. תודה. פה אתה צריך עוד שתי תפוחים לאסוף, אז ככה זה פעם אחת סתם נתנו לי בחווה תפוח. חשבתי צריך להכין נגד הדרקון הזה, אבל לא. זהו, פה בקיצור עשיתי הכל. אם אני נכנס למפה, זה מסמן אם עשיתי את כל המקום הזה. מה זה? זה הדגל הזה כאילו זה וי? הדגל הזה מה זה? כן, הנה, הדגל הזה זאת אומרת שזה גמור. אותו אחד מתוך אחד ואחד מתוך אחד. זה בסדר. ברגע שיש דגל זה הכל בסדר. נכון? פה דגל, הנה, אתה רואה פה יש דגל ולא עשיתי, יש פה מלא דברים שפספסתי. לפה צריך להגיע. לפי הדגלים האלה אתה יכול לראות אם עשית הכל ספציפית במיקום הזה, או לא, תשבור את זה. שזה כבר טוב. זה שהם סמנים לך אם עשית מה לא עשית, כמה זמן עבור? 31 דקות. עברו. תראה מה אני אעשה בקיצור. אני אעשה את כל הדברים הכחולים האלה. כל הדברים הכחולים האלה ואחר כך במשימה כבר נלך לכאן. כי עבר יותר מדי זמן. תבין, 31 דקות. אני אעשה את כל הדברים האלה עכשיו, בינתיים, שיהיה לי זמן, ואחר כך ישר אנחנו נקפוץ לכאן. בוא נראה קודם כל את הכחול הזה שם. אני אחתוך פה ושם, אין מה לעשות. קודם כל נראה מה זה כחולים האלה, מה קורה? נראה מה זה הכחול הזה לפחות. מה? זה אי אפשר, זה צריך לשבור את החר הזה משם. בוא נלך לפה.
That's where we're headed. Let's see if we can't shut it down. לחבות את כל השן, אוקיי. אה, זה פשוט קרבות. צריך להיזהר מהשמן. אבן. חוק לזה פרוש. רד למטה, רד למטה. איזה חומצה ככה. יש פה גם את זה לעשות. טוב מאוד. שיריון. מי זה הדבר שמתעופף שם? בום. תן לו את זה. אתה בורח, מה אתה בורח? מה אתה יורק? איך הוא בורח? רגע, יש פה יותר מדי, חבר'ה. אני לא רוצה להשתמש בכוח הסופר. טוב מאוד. אה, יש לו זה, איפה? מי? מה זה הייצור הזה? וואו. טוב מאוד. המכה הזו משתקת אותו. Rings like they chock a block with materials that could help us. I'd grab whatever it spits up in the process. חיים. זה. זה. והנה, יש פה גם תחרת הזה, אחר כך נפתח את זה גם. נו, מה את רוצה לעשות עם זה? צריך לעצור את זה. The Norse agreed to the deal with Asgard. Why do they blame you? I talked them into their own exploitation. They need their choice. טוב, נותן לך מלא דברים. It's not a choice. I only made it seem so. What you just picked up there is pure Spartalfheim ore. It won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers could craft something from it. אתה מבין? אתה חייב לעשות את זה בשביל שהוא ייצר כל מיני דברים מכל הדברים, אתה מבין? אתה חייב... מה זה לא נשבר? אה, צריך להדליק את זה. אתה צריך, אתה רואה, אתה מחויים לעשות את הדברים האם אתה רוצה לעשות כל מיני קרפטים וכל מיני דברים כאלה ולשדרג את החפצים שלך וכל החרטות האלה, אתה פשוט מחויים לעשות את זה. נו, באמת, מה? מלמעלה איכשהו צריך לשבור את זה? אה, מפה. אתה מבין, הוא פשוט מחייב אותך לעשות את כל הדברים האלה. מה לא? איך אני אמור לשבור את זה? מה קרה? טוב, הדלקתי את זה, מצוין. עכשיו עוד אחד כזה, מאיפה אני אבין? צריך לחפש עוד אחד עכשיו. הנה זה, יאללה, תראה איזה מוסט... אתה מבין מה אני מדבר איתם? הם מסתירים את זה, אנחנו שילינג. הם
מסתירים איזה אחוז שילינג. ממש מסתירים איזה חבל הזמן. הם ממש מסתירים איזה חבל הזמן. אתה רואה עוד אחד כזה. מצוין. צריך לאסוף, צריך לאסוף את כל זה. אז זהו, בקיצור, עד לפה. אני אעשה את כל הדברים האלה, ואחר כך ישר נלך למשימה. אחד כזה עשיתי. צריך לעשות עוד את זה ועוד את זה, את כל החרטות האלה. ונראה מה יהיה. בקיצור, ניפגש ברגע שאני אגיע לפה. נתראה, ויאללה ביי.